יש כלל נכון, עצור. עצור. זה באוכל. נכון, עצור. אני רוצה להסביר לך ואז נתחיל, טוב? זה באמת אוכל, אבל הוא לא מוכן, אז אפשר לגעת. זה של דניאל. של דניאל, כן. יש כאן שווית, אבל לא אוכלים אותה כי היא לא מוכנה. אי, שוקולד. זה לא שוקולד, זה שווית שחורה. זה סוכרת. נכון, וזה חומוס. זה לא טעים. לא טעים, לא אוכלים את זה בכלל. אבל כן, מכניסים את הידיים. ולא מוציאים החוצה. תראה, אני מחביאה את הנמר בפנים, וצריך לחפש אותו. אולי תכניס את הידיים קצת שנראה איך אתה... אני בקציצים מחבטי חיים. מה זה? בקציצים מחבטי חיים. כן? מצוין. אוי, אבל איפה הנמר? איפה הוא? אתה רוצה לחפש עוד? אני אשים עוד. אני שמה לך, תראה, מה זה? זה דק. רגע, דקים, מה זה? אוי, מה זה הדבר הזה? זה דק. דקים קוצים? אוי, זה כואב. חכה, זה מורה פה. רגע, אני מחביאה. אביטל מחביאה, תסתכל. איך קוראים לי? אביטל. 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 נכון, אביטל מחביאה, תראה, אני מחביאה. איפה הוא מתחבא? לאט לאט, שלא יצא החוצה. איפה הדג? איפה הדג? צריך להכניס יד עמוק ולחפש.